טוב, ערב טוב, ברוכים הבאים, שלום עליכם. זה כבוד גדול בשבילי היום, ציבור כזה, כי היום אני מעלה על נס את הירצייט הרביעי של אמי מורתי, אמא היקרה, כבר שנה רביעית, ארבע שנים. כן, כן, אמא. ואני היום אומרת ליעקב, אני מקדיש היום, אני מקדיש את השיעור היום במסגרת הזאת. כן, כן, לוקח להם זמן, אין בעיה, אוכלים זה שיחה. שנתיים, אבל לא במסגרת הזאת. כמה זמן את בחוג עכשיו? עם שלמה? לא, עכשיו איתנו ככה. אני מסלול. שנתיים. יותר. את רואה? אני זוכרת שהיית יותר. היא גם לא. השתיים האלה באות רק מתי שבאה. לא מתי שבאה. איתי שאני פה, שאני פה, שאני פה, אז אני באה. מה אני עושה אם אני אופרה את זה? את לא יכולה להיות פה. לא להיות במקום. בדיוק. טוב, אני אתחיל פעם השנייה, ניסיון שני. ערב טוב, שלום עליכם, ברוכים הבאים. היום אני מקדיש את השיעור לעילוי נשמתה של אמי מורתי, הניה רבקה בת רבריה זאב, שנפטרה בערב שבת, פרשת וירא, שבדיוק באותה שבת קראנו בהפטרה שהייתה שם אישה גדולה. אמא שלי הייתה אישה גדולה. אישה גדולה פירושה אישה בלבוסטר, אמא יהודיה אמיתית, דעתנית, שלא יקשקשו לי בראש ולא יבלבלו לי במוח, והיה לה דעות ואמרה את מה שהיא חושבת בלי מסופנים ולא פחדה מאף אחד, וזה לא משנה אם זה המורה או הרב או איש עמיד או עשיר, אמא מה שהיה לה ללשון אמרה. לפעמים אהבו את זה ולפעמים אהבו את זה פחות, אבל העריכו, והיא הייתה אישה מאוד מאוד דומיננטית, ואני זכיתי להיות הבכור שלה, ואני מלא מלא הכרת הטוב שהביאה אותי לעולם. הם גידלו את כל הילדים באהבה ובמסירות, היא ואבא עבדו מאוד מאוד קשה. אמא נשאה באחריות הרבה הרבה שנים, ואני חשבתי היום לדבר על שלושה דברים, לעילוי נשמתה. לדבר קודם כל מה זה גן עדן, אם יש דבר כזה גן עדן, אם הולכים לגן עדן, או שזה ריאליסטי ואליגורי ומשל, אם יש דבר כזה באמת גן עדן, או מה קורה איתנו באמת שאנחנו יום אחד תופסים את הרגליים ונעלמים מפה, והדבר הזה קורה מהיום להיום. הנקודה השנייה שנדבר, מה עושים כדי להתגבר על מכשולים בחיים. כל הזמן יש בחיים, כל הזמן צצים וצפים ועולים קשיים ומאמורות, וכאן גם כן שלוחה ברכתנו לחברות בשיעור, שכל אחת מסיבתה האישית, המשפחתית, שהשם יעזור שכולם מסתדר להם מה שצריך במהרה בימינו, ושיבשרו אחד לשני רק טוב, בטוב הנראה ונגלה. והנקודה השלישית שנדבר זה על נוח והמבול, איך לפעמים שנסגרים לך כל הדלתות נפתח לך צוהר חדש בחיים ממקום שלא ציפית, איך דווקא לפעמים מתוך הקושי עולים לצמיחה. כבר שהשם ייתן לי את המילים הטובות וניגע בדברים הנכונים כמה שיותר. יש לנו שיעור ארוך, מרתק, ואני בטוח שנשאר עם הרבה דברים טובים. אז ככה. גן עדן הופיע פעם ראשונה בתורה במקרא, שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם וחווה, אז יש 46 פסוקים על גן עדן, וכל מי שקורא את הסיפור שם על גן עדן, הוא קצת חושב שהכל משל, עד כדי כך שהרמב"ן כותב, אולי היה עדיף לוותר על כל פרשיות בראשית, ולהתחיל ישר בדינים, בחוקים, למה להכניס לתורה כל כך הרבה שאלות ופירושים וקשיים והכל. אז אנחנו נדבר על הגן עדן המקראי, אבל קודם כל בוא נראה איפה יש לנו גן עדן בחיי היום יום של היהודים. איפה יש? שחתן וכלה נישאים זה לזה, אחת הברכות זה שמח תשמח רעים האהובים, כשמח אחי יצירך בגן עדן מקדם. כל שבע ברכות של חתן וכלה מברכים אותם שיהיה להם שמח, כמו ביצירה הראשונה של אדם וחווה, בגן עדן. למה היה להם גן עדן? כי לא היה להם ממי להשוות. מתי מתחיל להיות גיהנום? שאתה חושב שמישהו אחר יהיה לך יותר טוב. אדם וחווה היו בגן עדן, כי לא היה עוד אף אחד. הכל היה טוב, אז מברכים כל זוג. אתם רוצים לחיות בגן עדן? תדעו שאתם אדם וחווה, אין עוד אנשים בעולם. אל תשבו, לא עם אמא ולא עם אחות ולא עם גיסה ולא עם חברה ולא עם שכינה. יהיה לכם טוב, יהיה לכם גן עדן. זה הפעם הראשונה שעושים ברכה על גן עדן.
כשמישהו נפטר, איש או אישה, אז אומרים באל מלא רחמים, שוכן מרומים, ממצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזוהר הרקיע מזהירים את נשמת אמי מורתי, הן יריף כבת רבריה זאב ומלכה, שהלכה לעולמה בעבור שאני מתפלל ונותב לצדקה בעבור עילוי נשמתה, ואז מגיע, בגן עדן תהה מנוחתה. לכן בעל הרחמים יסתיריה בסדר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור חיים את נשמתה, השם הוא נחלתה, ותנוח בשלום על נשכבה, ונאמר אמן. אוקיי, אז אנחנו רואים שפעמיים בחיים, בשתי כניסות מאוד מאוד חשובות, שמתחתנים ושנפרדים מהחיים, אז מזכירים גן עדן. עד כדי כך, שמי שמגיע לפעמים לבית הכנסת, ואומרים אחד לשני לחיים ביום של יורצייט, אומרים, אה, זו לרוב מהליכתי כגן עדן, זו לרוב מהליכתי כגן עדן. הליכתי כגן עדן זה גן עדן מואר, שיהיה גן עדן מואר. בחסידות, אצל חסידי חב"ד למשל, החדר של הרבי נקרא גן עדן העליון. איפה שהרבי מקבל ליחידות פרטית, נקרא גן עדן העליון. חדר ההמתנה ליד נקרא גן עדן התחתון. אז תזכרו שאם אצל חסידים יש גן עדן התחתון, וגן עדן העליון, אז אנחנו עוד מעט נראה שיש גן עדן התחתון, מה שאנחנו פה בעולם הזה נהנים מדברים כמו שמש, היום היה שמש, שמש זה גן עדן, שבת, גן עדן, אהבה, גן עדן, יש דברים שהם גן עדן, יש דברים שבן אדם נהנה, פשוט גן עדן, נוף יפה, מראות, נחלים, מי שקצת יודע ליהנות מטבע, אבל כל אחד גם כן יודע שבגן עדן יש משמרות, כי יש גן עדן של ילדים, גן עדן של נערים, גן עדן של בנונים, גן עדן של זקנים, תכניס ילדים למוזיקה קלאסית של זקנים, הם ייבלו, ותכניס ילדים, כל אחד יש לו ברמת חייו, ופתאום גן עדן חדש, לפעמים אני רוצה שקט. אז זה שקט, אז זה שקט, גן עדן. ויש כאלה שעם שקט לא מסוגלים להתמודד יומיים. זאת אומרת, גן עדן זה גם משהו מאוד מאוד סובייקטיבי פה בעולם הזה, כי אותה אימא שבשביל הילדה היא גן עדן, היא יכולה להיות בשביל הקלה גיהנום. זאת אומרת, זה אותו בן אדם, והוא יכול להיות פעם אחת בשביל מישהו גן עדן, ובשביל מישהו אחר הוא יכול להיות גיהנום את אותו בן אדם. ואדם, מישהו אומר לך, תשמע, בן אדם הזה גן עדן. אתה אומר, איזה גן עדן? שום גן עדן, זה ממש לא כמו שאתה חושב. או שחושבים, יש אנשים שחושבים, וואי, איזה חיים גן עדן יש להם. אתה לא יכול לדעת, אתה אף פעם לא יודע מה באמת בן אדם יש. וזה אנחנו נגיע בסוף השיעור, נדבר גם כן על בדידות. כי צריך את הכתובת. מירון, כן. זאת מירי. בסדר? אוקיי. אז בואו נעשה סיכום מהיר. מתי אומרים גן עדן? בחתונה ובפטירה ובלוויה. מזכירים את הגן עדן. עכשיו, כתוב, וגם אצל חסידים יש גן עדן העליון. מה זה גן עדן העליון? איפה שיש יחידות, איפה שיש ודאות והספקות נעלמים. כי ספק זה גיהנום, וודאות זה גן עדן. אין שמחה כהתרת הספקות. שבן אדם לא יודע מה להחליט, הוא נמצא בגיהנום, הוא בכף הכלא, הוא לא יודע מה לעשות, הוא בחדר המתנה, בחדר לידה, אבל כשיש תוצאות, זה גן עדן, זה שמחה, זה אפילו שיש פטירה, גם הפטירה עצמה, זה סוג של גן עדן כבר, זה כבר הקלה, עד כדי כך שאומרים ברכה, דיין האמת, עד שהוא נפטר, זה לא פה ולא שם, איך אומרים, לא רוצים אותו למעלה ולא רוצים אותו למטה, זה... אבל אז אין ספק. מה זה? אז לכן אומרים ברכה, שאין ספק, זה גן עדן. כשהספקות נעלמו, אז זה דבר טוב. אוקיי. אחרי שנתנו הקדמה קטנה, אני אעשה איתכם עוד הקדמה שנייה. בואו נראה איפה יש לנו בתורה, בתנ"ך, את ההקשרים של גן עדן. מה זה? איפה יש בתורה? אולי היית ליד האוטו ועד שהיא תגיע. פשוט לא ידעת מה שם משפחה. אוקיי. איפה רואים בתורה גן עדן? אני מצאתי כמה. נוח נמצא בתיבה. קומה שנייה. נמצא בתיבה, ושולח את היונה לעשות סיבוב, והיא מגיעה עם עלי זית בפיה. שואלת הגמרא, מאיפה הביאה עלי זית? העולם הרי נחרב. אחד אומר, היא הביאה מראשי הערים. רב ביבי אומר, לא, היא הביאה מגן עדן. מתחת כיסא הכבוד, היא הביאה עלי זית. כלומר, היא רצתה לומר לנוח, ותזכרו את מה שאני אומר עכשיו להמשך השיעור,
יהיו מזונותיי מרורים כזית, ואני ארוויח אותם לבד, ואל יהיו בידי בשר ודם ויהיו מתוקים. כשמישהו משלם לך את הכסף וזה מתנת חינם, זה מר. כשבן אדם עובד על משהו והוא נהנה מזה, אפילו אם זה עלה לו בקושי, זה גן עדן. אז היונה רצתה להגיד לנוח, אתה חושב שהייתי בטבע כמעט שנה והיה לי נוח, תדע לך, לא היה לי נוח. היה לי צרה. גן עדן פירושו להתגבר על קשיים, לעבור אותם, ויהיו מזונותיים מרורים כזית ולא בידי בשר ודם. לא רוצה בידי בשר ודם, יכווין לשכי מתונס, אל תיתנו לי מתנות. אני רוצה להרוויח בכוחות עצמי את מה שמגיע לי. כל מי שתלותי באחרים, אין לו גן עדן. למי יש גן עדן? מישהו שלא תלוי באף אחד. בן אדם שכל היום תלוי במה יגידו ואיך זה ייראה ואיך זה יישמר ואיך זה ייפקד ואיך זה ייזכר, בן אדם כזה לא חי בגן עדן, בן אדם כזה חי בגיהנום, כי כל מילה שאומרים לו הוא תלוי. אז זאת אומרת, גן עדן, אנחנו רואים כבר עוד דבר, גן עדן זה לא להיות תלוי באף אחד. שאתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, למי שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה. פעם שנייה, כתוב שאברהם אבינו לקח את יצחק להר המוריה, וירא והנה איל נאחז בקרניו. מאיפה מגיע להר הבית איל? איל יש אולי בעין גדי, לא בירושלים. אומרת הגמרא, הגיע איל מגן עדן. איל מגן עדן. ואת העין מגן עדן הוא לקח. מאיפה מגן עדן? מתחת עץ החיים. משם הגיע העיל שאברהם לקח. יצחק אבינו עיוור. מגיע הבן שלו יעקב עם גדיי העיזים, והוא אומר, ראה ריח בני כריח שדה אשר ברחו השם. יש לבן שלי ריח, ומפה מגיע משהו, ריח גן עדן. מה זה ריח גן עדן? ריח גן עדן זאת הרגשה של ודאות שאין כדוגמתה. כתוב שמשיח יבוא, הוא לא יריח למראה עיניו, לא למראה עיניו ישפוט, אלא לפי הריח. כל אחד מאיתנו יודע, שלפעמים אתה יודע שהשני לא צודק. הוא מביא לך הוכחות, סימנים שהוא צודק, אבל אתה מריח שזה לא טוב. לא מריח לי טוב. את החוש הזה הקדוש ברוך הוא נתן במיוחד לנשים. לאמא שלי היה חוש ריח כזה, נפלא. אישה מכרת באורחים, יותר מן האיש, כמו שהאישה השונמית ראתה את אלישע, היא ראתה שאין לו זבוב על שולחנו, היא ראתה שאין לו קרי על מיטתו, היא ראתה בו דברים שאחרים לא רואים. מה ראית? מה למדת? יש לי ריח. ריח גן עדן זה לימוד שקשה להסביר אותו, או שיש לך את זה, או שאין לך את זה. אני הייתי קורא לזה אינטואיציה ניסיונית. ניסיונית, לא נבואית. יש גם אינטואיציה נבואית. הייתי קורא לזה אינטואיציה ניסיונית. עם השנים אתה מקבל סוג כזה של ריח, לא להסתכל על הבן אדם על החיצוניות שלו, וישר אתה מקבל מה שנקרא דרג ב' על הבן אדם. הרמב״ם אומר שהוא היה מסוגל להריח מי הבן אדם לפי איך שהוא הולך. הרמב״ם אומר שלפעמים היה מגיע פציינט, הוא היה מסתכל מהחלון איך הוא הולך, ואז הוא ראה אם זה בן אדם שחל, או טיפש, או עצוב, או דיכוני. אם אתם מקבלים פעם איזה אורח ואתם רוצים לקבל עליו תמונה לפני שהוא מגיע הביתה, תסתכלו מהחלון. הוא הולך ככה, הוא הולך ככה. הליכה זה דבר מאוד מאוד, יש המון דברים לראות, שפת הגוף. כל מיני סימנים. כן, כן. יש אנשים שבריח הראשון אתה לא באים לך טוב, אחרי זה יותר טוב. אז רואים גם אצל יצחק. אוקיי, דבר נוסף. הראשון שעלה לגן עדן בחייו היה חנוך. חנוך עלה, כתוב, היתלה חנוך את האלוהים ואיננו, כי לקח אותו אלוהים. הקדוש ברוך הוא לקח את חנוך. מה עשה חנוך למעלה? הוא למד קרוא וכתוב וחשבון. ככה מספר את האגדה, ככה מספר לנו התלמוד, ואז הוא ירד עם מלאך מתת, שר הפנים, ומאז כל בן אדם שרוצה לחיות פה בגן עדן חייב לדעת לקרוא ולכתוב ולחשב. וכל גברת נכבדה שפעם לקחה ספר טוב ליד אומרת, אך, תכנס למיטה, ספר טוב. מה זה? גן עדן. עכשיו תארו לכם מישהו שלא יודע לקרוא, איזה חיים יש לו. אנחנו מכירים עכשיו ילד שהוא לא שומע טוב, לא רוצה לקרוא. הוא יודע קצת גרמנית לקרוא, יהודי. לא, לא, כל השבת הילדים שלי קוראים ספר, הילד לא מוצא את עצמו, 15, 16, החיים שלו גיהנום. הוא כל דקה שואל, ונשא בספור בי, ונשא בספור בי, ונשא בספור בי. זאת אומרת, אדם שלא מצא עניין בקריאה, בכתיבה, בחשיבה, כמה יכול להיות לבן אדם נעים שנוסע במשקד, והמוח חושב, ועובר מהלכים? זאת אומרת, רואים שזה דבר יפה.
שני דברים אחרונים ואז ניכנס לעומק העניין. כתוב על משה שהוא נכנס יחד עם יהושע לגן עדן, ועל אלכסנדר מוקדון כתוב שהוא ישב בפתח גן עדן. כל זה מצאתי במקרא. אז היה לנו את נוח, היה לנו את אברהם עם העיל, היה לנו את הריח של יצחק בגן עדן, היה לנו את חנוך שעלה למעלה, כן, וכן הלאה וכן הלאה. את אדם וחווה, עכשיו אני מתחיל. אוקיי. עכשיו אני אכנס לאדם, אדם וחווה לא דיברתי, עכשיו אני אדבר על אדם וחווה, על הגן עדן המקראי. אז ככה. הגן עדן המקראי, כל בן אדם קורא אותו לפי מה שהוא מתעניין בחיים. אם בן אדם אוהב בעלי חיים, זואולוגיה, מה הוא מחפש בגן עדן? מה היה עם הנחש? איזה נחש זה שמדבר? מה זה יכול להיות? אם בן אדם אוהב בוטניקה ועצים, מה זה עץ החיים? מה זה עץ הדעת? אם בן אדם אוהב גיאוגרפיה, מה מעניין אותו? איפה זה גיחון? פישון. איך זה יכול להיות שגיחון ופישון וחידקל ופרט? הרי כאן זה הנילוס וכאן זה מסופוטניה וזה בכלל... מה... כל בן אדם שהוא מסתכל בתורה, הוא מסתכל לפי משהו, ואם בן אדם אוהב ספרות, אז הוא מסתכל איפה הפרק משתנה ואיפה מתחילה העלילה ומה קרה. אבל בינינו, כל הפרשייה הזאת היא לא ריאליסטית. אם בן אדם קורא את מה שקרה שם ב-46 פסוקים, לא עובדים, לא תורכים, לא עושים כלום, מלאכים נותנים לך אוכל, מדברים עם נחשים, כל אחד מאשים את השני, האדם אומר האישה, האישה אומרת הנחש. אבל מי יודע, אני מבינה למה. כן. הם רוצים להקל עלינו את המיטה, שמתי שהוא, ואז... אוקיי, אוקיי, את נוגעת, נוגעת בנקודה כבר רוחנית, בסדר. אז אני רוצה ללמד אתכם משהו שחשוב לדעת אותו ביהדות. הגמרא אומרת שאיוב לא היה ולא נברא. לא היה ולא נברא. לא היה דבר כזה איוב. מה זה משל? אז הגמרא שואלת, איך אתה אומר שזה משל? הרי כתוב איש היה בארץ עוץ, ויש לו חברים, אליפז, ואליהו, וצופר הנעמוסי, ורואים שם ממש... אז הגמרא אומרת, אם אתה מביא משל או דוגמה בלי שמות, זה לא תופס. אז אני רוצה להגיד משהו פשוט מאוד על כל התורה כולה. את כל התורה אפשר לקרוא בשני ממדים. בממד פשט ובממד אגדה. בממד פשט זה עבר, מה היה. ובממד רוחני זה מה יהיה, או מה אני יכול ללמוד מזה. נתן דוגמה. ילדה לא עלינו, נסעה עם קורקינט ונדרסה. מגיע שוטר, מה עושה השוטר? כותב דוח. בשעה 12:34, הילדה עברה, ועבר הסוזוקי שמספרו עם נהג, בין הרחובות, זה וזה, וזה וזה, וממול יש, והיה, מה הוא כותב? מה היה? הסבא והסבתא, שהם מספרים למישהו מה קרה עם הנכדה, מה הם מספרים? את הרוחני, את הצד ה... את הצד הרגשי, האמוציונלי, איך הוא לא, איך הוא לא נזהר בדרך. ואיך הילדים צריכים לשמור על עצמם היום, ומי נותן לילדים לצאת בלי כסדה, והנהגים האלה ברחובות כולם מדברים בפלאפון, וישר מלמדים, ישר הם כבר נותנים לך מה שנקרא מוסר השכל. רגע, אז מה, איפה זה קרה? מה זה משנה? מה זה משנה בדיוק? להפך, שאתם מתחילים לשאול אנשים שקרה להם איזשהו משהו, כל אחד מאיתנו יודע, שאתה מתחיל לשאול יותר מדי פרטים, זה לא נוח. זה לא נוח. תעזוב אותי. שאלת את זה כבר 10 פעמים, אז מה קרה? זה לא מעניין כרגע. איך אתה מספר את הסיפור? שבן אדם נמצא תחת רגש, תחת אמוציות, תן לו לספר בדיוק מה הוא הרגיש, מה קרה, לא בדיוק את הפרטים הטכניים. יש סיפור שהוא סיפור שמלמד אותנו, כמו שהרמב"ן אומר, כותב לבן שלו במכתב מקטלוניה, וכאשר תקום מן הספר תירק באשר תוכל לקיימו. אם קראת ספר או שמעת שיעור ובסוף השיעור אין לך שום דבר ליישם, חבל על הזמן. חבל על הספר, חבל על השיעור. אתה צריך לקום היום ולהגיד לעצמך, אני דבר אחד רוצה ליישם. תשמע עכשיו את הזמן שנדבר, תקבל החלטה, אני עושה את הדבר הזה והזה, היה שווה כל השיעור. אם לא יישמת, היה שיעור עקר, היה ספר עקר, לא היה לעובדה או לשומרה של גן עדן, לא היה פריחה, לא היה מהיחסי אישות האלה תוצאה ובלדות, זה היה להבל. זה אבל שנרצח, זה לא יצא מזה כלום. צריך משהו שיצא. אוקיי, לכן, עם ישראל
יש לו תמיד, אפשר לומר, שתי אסכולות של פרשנים. פרשנים שמתעסקים כל הזמן בפשט ולא אוהבים שום דבר אליגורי של משל, רשב"ם, רב סעדיה גאון, רב מוישה בן מימון, ויש הרבה שאוהבים סיפורים אליגוריים, רמב"ן, דון יצחק אברבנאל, כלי יוקר בפריים לונצ'יץ', כל תנועת החסידות, לקחה את הכל לממד רוחני. מעניין איזה פרשן כל עם ישראל אוהב, לכל הדורות? רש"י. למה את רש"י? כי רש"י מחבר. רש"י איפה שהוא יכול, ואני לא באתי לפרש את פשוטו של מקרא, כל הזמן הוא מפרש לך את פשוטו של מקרא, אבל איפה שרש"י חושב, בוא נוסיף דברי אגדה. בוא נוסיף לך עוד משהו של... ואז אתה לומד לפעמים מאנשים לא יהודים תורה, ואז הם אומרים לי, תגיד, איפה זה כתוב? ואז אני אומר, מה משנה איפה כתוב? משנה מה היה, מה אנחנו מלמדים, איך זה עובר מדור לדור הסיפור הזה. ככה עובר הסיפור מדור לדור, שהגן עדן, שהקדוש ברוך הוא ברא לאדם וחווה, זה היה פה בעולם הזה, הוא היה מאוד יפה, היה בו המון ריחות, המון נהרות, המון עצים, ואז הוא אמר להם, אל תאכלו מעץ הדעת. בן אדם, כשאסור לו משהו לאכול, זה הדבר שהוא הכי רוצה. לי למשל אסור לאכול פטריות, אבוקדו, בשר אדום וסרדינים. זה דברים שאסור לי לאכול. דווקא בא לך. תשאלו אותי איך נראה גן עדן. גן עדן נראה בעיניי. מנה ראשונה, סרדינים, עם אבוקדו, עם לחם טרי, ומנה עיקרית, בשר אדום עם רוטב, פטריות. כניש, הרבה פטריות, עם הרבה בצל. למה? כי אסור לך. בבית זקנים, מי שיש לו דיאבטס, הוא רואה בעיני רוחו רק עוגות. ביום של שניצל כולם בריאים, אתה רואה שניצל וצ'יפס, יש לנו פורציון איינס ואלטרנטיב. טוב, אבל זה לא בעיה, יש עוגות גם לחולי סכרת. איזה טעים, זה לא גן עדן. כי יש משהו. עדיין גן בלי מעדן. בלי עדן, כן, זה גן. מעדן, ממילה סתם זכירות. אוקיי. אז רש"י לא הפריד בין דרש לפשט, לכן עם ישראל מאוד מאוד אוהב אותו. לכן סגרנו את הנקודה של גן עדן. גן עדן היה פשט, משהו קצר פה בעולם הזה, שהקדוש ברוך הוא ברא ביום שלישי, והם היו שם סך הכל שעה אחת, וגירש אותם מגן עדן, וזהו. ולזה קוראים גן עדן התחתון. עכשיו אבל, בוא נעלה שלב ונעלה לגן עדן העליון. יש, באבות רבי נתן כתוב שההבדל בין הגן עדן היהודי לגן עדן האוניברסלי, בגן עדן אוניברסלי, תשאל כל אדם שהוא לא שייך לתרבות שלנו, מה זה גן עדן? אז אגיד לך, גן עדן זה תענוג, זה כיף שלא עושים כלום. זה גן עדן. הגדרה, כולם יגידו לך את זה במילים כאלה או אחרות. עונג, מוחשי, כיף, הנאה, פרגניגם, שלא עושים כלום. פתאום שמגיע גן עדן יהודי, ויניחהו השם בגן עדן לעובדה ולשומרה. אופה. פתאום רואים חידוש. גן עדן פירושו שאני גדלתי ממודעות של ילד שחושב שגן עדן זה לקבל. להגיע למודעות ולדעת שגן עדן זה לתת, ועל ידי שאני נתתי ולשני טוב, זה גן עדן אמיתי. זאת אומרת, זה מהלך של שנים שבהתחלת החיים אתה רק מקבל. אתה נמצא אצל אמא, אתה נמצא בגן עדן, אבל מתי שאתה מתחיל להתבייש לקבל. למה? כי זה מתנת חינם. מתנת חינם זה גיהנום. מתנת חינם בלי לעשות כלום, בלי להתאמץ, בלי להשקיע, בלי לעשות משהו למען, זה נען, כן. הגמרא מספרת משל מקסים. פעם עבדו בשדה חמורה, שיחה וחזירה. השיחה והחזירה קיבלו את מזונן במידה, קצת. החזירה כמה קיבלה? שלא במידה. אמרה השיחה לחמורה, זוהי תורה וזוהי שכרה, כל היום אנחנו עובדות כמו חמורות,
את השיחה, אני החמורה, והיא סתם חזירה, לא עושה כלום. יושבת ואוכלת ואוכלת ולא עושה שום דבר עם עצמה. אומרת החמורה, מה לעשות, החיים קשים, לא מבינים הכל פה בעולם הזה. לימים הגיע יום אדם של קלטונים, כנראה היה איזה חג פעם, כמו שבאמריקה, קלטונים. חג של קלטונים, כמו חג ההודיה באמריקה, אבל שהם לוקחים חזירה וצולים אותה. ואז כתוב, לקחו את החזירה ונחרוה, ואז השיחה והחמורה אמרו, ראית? פתמה, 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 בסוף אבל הוא עשה את זה רק לעצמו, לא נשאר על כלום. והנה אנחנו פה, נשארות פה, ממשיכות לעבוד, והכל בסדר. נמצאת הלמד, שמי שרק קיבל, והוא חזיר, הוא בסוף ילך ולא ישאר ממנו כלום. למה לא ישאר ממנו כלום? כי הוא לא נתן כלום. אין לו תלמידים, אין לו ילדים, אין לו ספרים, אין לו מעשים טובים, אין לו חסידים, אין לו שום דבר. כלום. יש לו בעולם הזה הנאה, הוא היה חזיר, הכל טוב ויפה, מה קורה אחרי שהוא מת? כלום. הוא מת, וזה גיהנום, גיהנום פירושו, אין המשכיות. אין חיים שממשיכים פה בעולם בגללו. לא נתן לאף אחד הנאה, לא נתן לאף אחד שמחה, לא נתן לאף אחד הקלת חיים, לא נתן לאף אחד דרך חיים, לא נתן עצה, לא נתן עידוד, לא נתן מילה טובה. ללמדך, שכל מי שכן עשה את זה, פה בעולם הזה, נתת למישהו משהו טוב, מה עשית? עשית לעצמך גן עדן. זאת אומרת, השארת מישהו שיעשה את זה. לכן, אדם שעושה משהו טוב, הוא מגיע לגן עדן. קודם כל פה בעולם הזה, ואז הוא שמח. זו הנקודה הראשונה שרציתי לדבר עליה. עכשיו נעבור לנקודה השנייה. הנקודה השנייה נקראת בדידות. זו הרגשה מאוד לא נעימה. להיות בודד. עכשיו מסתבר שכמעט כל בני אדם בודדים. זה לא משנה. יש להם משפחה או אין להם משפחה. יש בן זוג, אין בן זוג. איך מישהו כתב פעם, אני לא זוכר מי זה. ואפילו הולכים שלובי זרוע יחדיו ברחוב. ואפילו גופותיהם קרובות זה לזה. הם קיצור, תיאור, תיאור, תיאור. עדיין הוא בודד והיא בודדה. מה זה בדידות? בדידות זה הרגשה שאף אחד לא מבין אותי. אף אחד באמת לא קשור אליי במקום שבו אני חלש, במקום שבו אני אפור, במקום שבו אני לא נקי, במקום שאני לא רוצה להיחשף ולא להיפגע. עכשיו יש הרבה אנשים שהם בודדים והם לא משתפים אפילו את אף אחד עם הבדידות שלהם. ואני רוצה היום להקריא לכם שיחה של הרבה על בדידות. והנה הבאתי לכם פה את הרשי הזה, לחלק בבקשה את הדפים, אני מקווה שיהיה מספיק. טוב. נוח נמצא בטבע. ותסתכלו מה כתוב למעלה בפסוק. וישאר אח נוח. וישאר אח נוח. זאת אומרת, כל העולם נמחק, וישאר אח נוח לבדו. מה זה וישאר אח נוח? איזה מילה מיותרת? אח. מה זה וישאר אח נוח? היה צריך לכתוב, וישאר נוח, ואשר איתו בטבע. עכשיו, אם עוד נשאר מישהו, אז הוא לא לבד, זה לא בודד. אז פתאום אנחנו מגלים פה בתורה שיש הבדל בין בודד לבין לבד. אתה יכול לשבת עם 20 אנשים ולהיות בודד. ואתה יכול להיות לבד ולא בודד. ניתן דוגמה. זוג נפלא, שכל ארוחה היה נרות ושולחן מוצא ומוזיקה קלאסית. ויום אחד הבעל נפטר, ואז פגשו את האישה במטבח, בחושך, בלי מיטה מוצעת ובלי שולחן מוצע ובלי מוזיקה, אוכלת סנדוויץ'. ואז שואלים אותה, מה נשתנה הלילה הזה? למה את ככה יושבת? אז מה היא אומרת? אני לבד, אני בודדה. מה היא אומרת? לבד. אני לבד. כי אין עוד פרזון לידי. יפה. עכשיו, בגלל שאת לבד, אז את לא שמה מוזיקה? ואת לא מבשלת? ולמה את לא הולכת לבריכה?
Es macht keinen Spaß mehr. זאת אומרת, שחי את החיים בודדים כל הזמן. זאת אומרת, גילית שבעצם כל ימי חייך יכולת רק מצד הזולת לצאת מהבדידות. מסתבר שביהדות בדידות זו מעלה, ולא חיסרון, כמו אצל אומות העולם. הם רואים בבדידות סוג של איינזמקייט, דשלים שטרף אין דיזה ארדה, דיאור זכה אלה שטרבן דה גייסטיקה בהינדרתי, כותרות, אתם נופלים, מה כתוב על איינזמקייט? הדברים הכי גרועים, הסיבת המוות כמעט הכי גדולה היום באירופה זה איינזמקייט. כשאתה לומד אבל לתורת ישראל, מלמדים אותך טכניקות להתבודדות. מלמדים אותך איך מתבודדים, איך יוצאים מן העולם הזה ואיך מתבודדים. הבדידות שאני רציתי זה בסדר, אבל בדידות שנכפתה עליי מצד עצב, אוצר, זה אני לא רוצה. אומרת התורה, תבין דבר אחד, ואז אתה תקלוט משהו חדש לחייך. בוא נראה מה קורה עם נוח. תסתכלו, אח נוח, יש לכם לבד נוח? אח נוח, זהו פשוטו. ומדרש הגנה, אגדה, היה גונח וכוהה, נוסח אחר וכוחה, דם מתורח הבהמות והחיות, ויש אומרים שאיחר מזונות לארי, ועליו נאמר, אין צדיק בארץ ישולם ויקישו. אני אסביר את זה. רש"י מביא פה שני מדרשים. מדרש אחד שנוח עבד כל כך קשה בטבע, עד שהוא ירק דם. איך מישהו אומר, תאמין לי על הילד הזה, דם ירקנו. מה נהיה ממנו בסוף? מוכזבים, נכון? אתה נתת, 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 ירקתי דם, מה נהיה ממנו בסוף? חצוף. חסר תודה, חסר... רש"י אומר, נוח עשה את תפקידו כמו שצריך, נושא באחריות למרות שהוא בודד, למרות שהוא ירק דם. ולא רק שהוא ירק דם, אלא יום אחד הוא איחר את המזונות לאריה, ומה קורה? האריה נותן לו מכה. אז עכשיו אני אקריא לכם לאן לוקח את זה הרבי. נוח מלמד אותנו הוראה נפלאה. כשם שנוח היה האדם היחיד שניצל מהמבול, כל בני דורנו היום הם עוד מוצל מאש מהמבול היום שעבר על העם היהודי בדור האחרון. כל אחד שיושב פה יכול להיות שהוא לא היה יושב פה. כל אחד שיושב פה ניצל מהמבול, או הוא או ההורים שלו. זה שאנחנו פה היום זה בכלל נס. כך אומר הרבי. איזה מבול? מלחמת העולם השנייה? מבול כזה, כמעט כל העם נחרב, כמעט כל העם נעלם. נוח היה איש צדיק. זהו לקח לכולנו. לפעמים נתקלים בחיים בקשיים, במכשולים, בעת מילוי השליחות. צריך להתמודד מול ארי שמקיש, מול להיות גונח דם וארי קישו. יכול יהודי לחשוב שימלא את השליחות אבל יהיה עצוב ומדוכא. אומרים לו שאתה ממלא את השליחות של הקודש ברוך הוא, תהיה בשמחה גדולה. שאתה מביא לתשומת לבך שאתה חי. בא בשעה שרבים וטובים שאתה מכיר, לא ניצלו. תהיה כבר בשמחה גדולה, ותדאג לתת מזונות לזולת ולא לאחר. פה אומר הרבי דבר מקסים, שאם תחשבו עליו, יש פה גוון חמוד. החיים זה לא תמיד גן עדן שמקבלים. החיים זה מקום שצריך לשאת באחריות בכל מצב, ולא לברוח. לא בורחים מאחריות. לא בורחים ממטלות החיים. לא קמים והולכים ואומרים, אני לא יכול. יש לך ילדים, יש לך משפחה, יש לך מה לעשות, יש לך תפקיד. כמה שיש לך יותר אחריות, תהיה פחות בודד. כמה שאתה יותר בודד, כך אתה מסיר אחריות. בדידות זו תוצאה של אנשים שלא נושאים באחריות. כמה שאדם יותר נושא באחריות כלפי זולתו. עכשיו, נוח, במקום לקחת אחריות על בני אדם, לקח אחריות על חיות, גם טוב. אתה בודד? תיקח על אחריות, תיקח כלב. תיקח חתול. תיקח שני חתולים, תיקח שלושה חתולים, לא יודע מה, תלמד מהחתולים שצריך לשאת באחריות, לגדל בעל חי זה אחריות, צריך לקחת אותו בבוקר גסי ובערב גסי ולקנות לו אוכל, ומה אתה עושה? אתה בעצם דואג לזולת, ומה אתה מרגיש מזה בסוף? גן עדן, גן עדן, מה רואים? אנשים חושבים שבגלל שאני אוהב, לכן אני נותן. באה התורה ואומרת, בגלל שנתת, אתה אוהב. תראו דבר פשוט. אמא
בגלל שנתת אתה אוהב, או איפה שנתת אתה אוהב יותר. איפה שלא נתת, אם אתה לא אוהב, סימן שלא נתת ולא התאמצת. מי שהתאמץ ונתן, אוהב. אלה שבאו לארץ ישראל ויבשו את הביצות, אוהבים את ארץ ישראל. למה? כי הם התאמצו. מי שלא התאמץ, לא אוהב את הארץ. מי שלא עושים כלום למען הארץ, לא אוהב את הארץ. לא נושא באחריות של הארץ. תלכו עם הכלל הזה בכל חברה, בכל משפחה, בכל מקום. מי שמתאמץ ולוקח אחריות, הוא גם אוהב. מי שלא מתאמץ ולא לוקח אחריות, הוא לא אוהב ולא נושא באחריות ולא טוב לו, והוא מקטר והוא עצוב והוא בודד והוא מסכן. אמא שלי כל החיים שלה לקחה אחריות. היא גדלה ילדה מספר 13 עם שני הורים שהיא צריכה לטפל. היא לא ברחה, היא טיפלה בהם. 10 אחים שמעליה, גיסים, גיסות, כולם באו. אמא הייתה הנסיכה העובדת. היא הפכה את המטלות של אישה, של להיות חדרנית ובשלנית וניקוי, היא הפכה את זה למלכות ולא לעבדות. היא עמדה על שלה והסתובבה במטבח כמו מלכה. זה מטבח שלי. אני נותנת, אתם תאהבו. אני יראה לכם שאני נוסעת באחריות, לא משנה מה קורה. אני נוסעת לשבת, הפריזר יהיה מלא. אני נוסעת עם אבא לשבועיים לחוץ לארץ, הפריזר יהיה מלא. תמיד היא דאגה, דאגה כל הזמן, שלא יחסר לנו כלום מכף רגל ועד ראש. נשאה באחריות לאבא, נשאה באחריות לילדים. שקיבלה את המחלה, היא הייתה בפגישה מאוד מאוד חשובה בחיפה, ואמר לה רופא, תראי, יש שתי אפשרויות, או להילחם במחלה, או להרים ידיים, ותחי יותר חיים זמן. אמא שאלה, איפה יש יותר אחריות לחיים שלי? שאני אילחם. אני רוצה ללמד את הילדים שלי שבשביל החיים האלה נלחמים. איזה דרך? קיצור, הגיעו למשהו ביניים. אמא נלחמה על חייה עד יום האחרון. ואז כשהבת שלי דיני, שתיבדל לחיים טובים, קבע תאריך חתונה, אמא שלי אמרה, אני מסמנת, אני חייבת להגיע לחתונה. הגיעה לחתונה, אחרי החתונה היא נפטרה. היא סימנה, אני צריכה את האחריות. אני צריכה שהילדים שלי יזכרו בחיים האלה לא בורחים מאחריות. היא לא לקרקע רק דבש, ולא היה לה רק ימים יפים, אבל היא שמחה באחריות. היא לימדה אותנו, תעשו הכל יפה. הבית היה אסתטי, נקי, מבורך, טעים. היא הייתה אישה לדוגמה. רבות בנות עשו חיל, והטלית על כולנה. היא הייתה אימא שידעה להגיד לילדים שלה ולנכדים שלה את מה שהיא מרגישה. את החיובי ואת השלילי, את הביקורת ואת האהבה. היא לא חסכה את שבט לשונה, טוב אז אני אבליג. מתי אתה רוצה להגיד את זה? אחרי 120, שותקים ושותקים ושותקים ונחנקים ונעים בודדים. אדוני, יש לך מה להגיד? תגיד. אם לא תגיד, לא ידעו. יש לך בעיה עם חתנך? יש לך בעיה עם קלטך? דיפלומטיה? תשאירי בכנסת. במשפחה? מנקים הכל. מי מנקה הכל? מי שנושא באחריות ולא פוחד שמישהו יברח. מי שפוחד שמישהו יברח, הוא מנקה. כי אנחנו רואים היום בדור, אם אתה תגיד למישהו את האמת, מה? ככה את אומרת עליי, אני קמה והולכת. קומי ותלכי, שלום. איזה דור הגענו? מה קמים? מה הולכים? מה נסגר אתכם? לא מסתדרים איש ואישה, האישה קמה והולכת. בעל ואישה לא מסתדרים, הבעל קם והולך. אתם יצאתם מדעתכם? אתם איבדתם את כל המושגים, מה זה אחריות? החיים פירושם לא משנה מה קורה. אני אסביר את זה, אני אסביר. הם לא יצאו כי הם לא לקחו. הם לא התאמצו, אז למה שהם יאהבו ויקחו אחריות? אני הסברתי לבן שלי, שלקראת שידוכים, לפני שהוא יצא, הוא אומר לי, אבא, מה חשוב לדבר עם האישה? אמרתי לו, תוודא שהיא לא בורחת. אמר לי, מה הפירוש? אמרתי לו, תוודא שהיא עם חברות, היא לא זרקה אותה מהיום להיום, ואין לה מה שנקרא אימפולסיביות בריחה. אומר לי, מה אתה מתכוון? אמרתי לו, אני אסביר לך. אני עומת 26 שנה נשוי עם אמא. אנחנו לפעמים רבים ששמשון כשהוא הזיז את אמות הסיפים הם לא זזו כל כך חזק. אבל אנחנו לא נברח. אנחנו נריב ונעליב ונפגע ונתנצל ונבכה. ונסלח, ונדבר, ונבקש סליחה, ונשאר, ולא נפחד שמישהו יקום ויקח את הרגליים.
אם אתה יודע שהשני לא יקום ויקח את הרגליים, יהיה לך גן עדן. בגן עדן לוקחים אחריות, בתיבת נוח אין דלתות. בתיבת נוח נשארים. בתיבת נוח נמצא נוח ואשתו, שלושה בנים ושלוש קלות. אין להם דלתות, בחוץ יש מבול. מה יש? צוהר. יש איזשהו חלון, הזדמנויות, יש איזשהו windows, יש, לא יודע, יש משהו קטן שממנו אפשר לקבל אוויר. הרעיון הוא פשוט, אל תצפה ואל תתאכזב, תישא באחריות שאתה יכול. תגיד לעצמך, אני עשיתי את מה שאני יכול. אם אתה יכול להסתכל לעצמך בעיניים ובמראה ולהגיד, אני עשיתי את שביכולתי, אין בעיה. מה אתה רוצה, לקבל מהילדים בחזרה? לא. שהילדים יקחו את כל האהבה ויעבירו אותה הלאה לבעל. רגע, אני נותן לכם עצה פרגמטית מאמא שלי. היא הייתה אומרת, קחו את כל מה שנתתי, תעבירו את זה הלאה לילדים, לבני זוג שלכם. תגידו תודה, תתקשרו ביום שישי, תגידו שבת שלום. זה מחויבות. מעבר לזה, לא חייבים הרבה. לא צריך לצפות מילדים אחרי שהם התחתנו, שעדיין הם יישארו בזרם איתנו. הזרם שאנחנו נתנו להם פסק. עכשיו נהיה להם זרם חדש. יש להם תחנת כוח חדשה. התחנת כוח שלהם זה הקלות והחתנים והילדים שלהם והמשפחה שלהם. אתם מבחינתם הובלת את הילדים לחופה, שמח אחר כך יצריך בגן עדן מקדם. שלום. קדיש, רגע. מתי אמרתי לכם, מתי יש גן עדן? פעמיים. בחתונה ובמוות. אחרי שמישהו מת, יש לך ציפיות ממנו? למה אין לך ציפיות? אחרי שהוא מת, יש לך ציפיות? לא, אז הכל. למה? הוא לא איתנו. הוא לא איתנו, גם כשהוא התחתן הוא לא איתנו יותר. הוא לא איתן, אבל הוא לא איתן, גם כשמת קשה לקבל. את יודעת מה? כשמישהו מת יותר קשה לקבל. ואתה מבין שהוא לא איתנו יותר. והוא לא יחזור לעולם. וגם הילד או הילדה שלא יחזרו לעולם. אמן. אחרי שהם התחתנו, שלא יחזרו לעולם. את הסונים שלי, אני אוי ואבוי שילד חוזר. אוי ואבוי. אז תמיד תחשוב בעצמך, התחתנת, חיתנו ילד, חיתנו ילדה, חיתנו עוד ילד, שלא יחזרו. אני לא מגזים אפילו מילימטר. יש לך ציפיות. אני אעזור לך, אני אעזור לך לקבל גן עדן. אני רוצה לתת לך גן עדן. אל תפחדי. אני רוצה לחלוק איתך. זה עדיין יש לי ציפיות. אל תצפי, ציפיות שיהיה לך בחדר שינה, ציפיות וקריות וסמיכות. תגני ציפיות יפות, יש ציפיות ממשי. אגב, אומרים שציפיות, כן, תגני ציפיות ממשי, אומרים שציפיות ממשי עוזרים לשינה טובה, באמת. קנינו ציפיות ממשי. אני אומרת, אל תחכי. לא מצפות. את לא מחכה? אז מה? את לא מצפה? כן, קצת מים. כן, שולה. אז לנו אין שום ציפיות. נצא מנקודת הנחה מה שהסברת לנו כרגע. אוקיי, אנחנו נחתוך תיאורטית, כמו שאתה אומר, נחתוך. נשאר למשפחה, הילדים, הנכדים. לא מבטרים על הנכדים. על הילדים אולי כן, אבל בואו נגיד... אנחנו ממשיכים לשאת באחריות. אנחנו כאן בשבילכם. יש לי משהו להגיד שאני חושב שאתם עושים לא נכון, אני אגיד. יש לי משהו, רעיון טוב שאני חושב שאתם יכולים לעשות נכון, אני אגיד. מה, אני רובוט? רגע, שנייה. בואו נסתכל, אני רוצה להגיד לכם משהו, שנייה. אני אגיד לכם... שנייה, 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 עזבי אותם, הם לא חשובים. שנייה. הם לא חשובים, אני רוצה להגיד לך משהו. דיבור, אתה דיברת אחרת לפני כמה שבועות. דברים משתנים? דברים משתנים? בן אדם... דברים משתנים? הוא נותן את עצמו עכשיו. לא, לא, אני אמרתי את זה גם לשולה בארבע עיניים. אני עכשיו רק מדבר את זה בקול. קודם כל, אני רוצה להודות לכם. אתם בעצם התרפיה הקבוצתית שלי. בסך הכל עוד מאבד את ה... אני גם צריך את סיטואציות החיים באיזשהו מקום. רגע, שנייה, שנייה, שנייה. לא, אני רוצה להסביר את זה. אני מקווה שהשם ייתן לי את המילים הנכונות. בדיוק בשביל.
הרב מלובביץ' הוא היה רבי שלא התייעץ עם אף רבי מעליו. משהו מעניין מאוד. כל רב, אני מתייעץ עם רבנים מעליי, הם מעליהם, תמיד יש היררכיה. פעם מנהל עיתון על יידיש, לא איך זה נקרא, אלגמיינה צייטונג אין אמריקה, אלגמיינה ז'ורנל, גרשון יעקובסון, שאל את הרבי, מותר לי לשאול שאלה? אז הרב אמר לו כן. זאת אומרת, איך זה שהרבא לא מתייעץ עם אף אחד ומחליט על דברים מאוד מיוחדים ומתערב בכל דבר? כל בן אדם שבא שאל את הרבא שאלה, הרבא אמר לו, אל תזכור את הבית הזה, אל תעבוד בבית הזה, אל תקנה את זה, תמכור את זה. כל דבר הרבא ממש גילה מעורבות. הרבא אמר, אני לא מפחד מה יחשבו עליי, אני חושב איך העניין יהיה נכון. מה פירוש? הרבה פעמים חשוב לנו איך אנחנו נראה בעיני הילדים, בעיני המשפחה, בעיני הקהילה, בעיני החברה. אז אנחנו אומרים, טוב, אז אני לא אתערב. אז גם לא טוב, אז היא תכעס עליי. אז הוא יכעס עליי. אני רוצה להגיד לכם כלל ברור, העניין חשוב, לא אני חשוב. תפקידנו לשאת באחריות של תפקיד חיינו. כל אחד מכאן נמצא בשליחות חייו. מהשם מצדי גבר קוננו, קיבלת משפחה, קיבלת חברים, קיבלת עבודה, קיבלת מקום לשאת באחריות. כל דבר שאתה יכול לעשות, כל מצווה שאיננה יכולה לעשות על ידי אחרים, מבטלים תלמוד תורה כדי שאתה תעשה את זה. ב-1975 נשאר ברומניה רב אחד, קראו לו הרב דוד מוישה רוזן. הרב דוד מוישה רוזן, היה לו רק בעיות. בקהילה חשבו שהוא גונב כסף, אשתו עברה לארץ, בקהילה דיברו עליו שיש לו עם המזכירה שלו, הם לא רק אוכלים פופקורן. היה ססון ושמחה, בן אדם הרגיש שהוא סתם מפסיד. והוא כתב לרבי מכתב שהוא... מה יש לו לחפש פה? הוא יוכל לבוא לארץ, לעזוב את הקהילה, לחיות, הוא כבר רנטנר, הוא כבר עשה את הכל. הרבי כתב לו את מה שאנחנו הרבי סיפרנו על נוח. אתה נוח בטבע. היהדות שם תלך טיפול. גם אם יקיש אותך נחש, גם אם אתה יורק דם, מה אכפת לך? אתה תיזכר כמישהו שנשאת באחריות. תפקידנו לשאת באחריות. כל מי שיודע, ופעם ראה כתובה, אין מילה אחת מאיש על אישה שהוא צריך לאהוב אותה. אין. תסתכלו, בכל הכתובה אין מילה אחת אהבה. יש אחריות על הבגדים, אחריות על הנכסים, אחריות על האהבה, על החיי אישות, אם תהי חולה, אם תמותי, עם זה וזה וזה. כל אלה שדגלו בשם האהבה, או אהבה, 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 כשמגיע לאחריות, שם המבחן. המבחן הוא כשאין אהבה. שם רואים כמה אתה באמת אוהב. כמה שאתה אוהב כשאתה לא אוהב, כך, רק ככה אתה אוהב. רק ככה אתה באמת אתה אוהב. אתה יכול להיות לא לאהוב שאתה אוהב, אם זה לא הכל... קיים. נכון. זאת אומרת שאחריות זה בעצם המטרה של החיים. אז אתה בעצם תרגיש גן עדן. גן עדן זה פירוש לשאת באחריות, ומאחריות לא בורחים. אז אתה נגד גירושים? אני נגד גירושים בצורה שאיננה משתמעת לשני פנים. אין אף פעם סיבה להתגרש. זה מה שאני שואלת. אנשים חלשים שמקבלים מתרבות, אני לא מדבר על מקרים יוצא דופן שהתייעצו. גם שעושים שידוך? כן, לא מתגרשים. לא מתגרשים. כן, יש מקרים מיוחדים. אני לא מדבר כרגע, אני מדבר על התורה, על הרוב תדבר. אם התורה נתנה אופציה, אז יש אופציה, אבל אני לא מדבר על סכנת חיים, אם מישהו מרביץ למישהו והוא חייב לברוח מהבית. לא, שנייה, מישהו לא עובד, מה פתאום? זה לא סיבה להתגרש. אני אתן דוגמה. אני אתן לך דימוי. יש שלוש סיבות ביהדות שצריך לגרש. אני אתן אבל דוגמה מהרגל. בוא נגיד בן אדם, הרגל שלו נרדמה, לא עובדת. רגל, בעלך הוא הרגל, לא עובד. מה לעשות? לחתוך? לרפא, נכון? אז יש שלוש אפשרויות מתי אפשר לחתוך את הרגל. אפשרות אחת, אם הרגל תרעיל את כל הגוף. נכון? אם הרגל, יש למישהו סוכר, והרגל יכולה להרעיל את כל הגוף, סכנת חיים לבן זוג, מה צריך לעשות? לקטוע את הרגל. אפשרות שנייה, אם הרגל הולכת לבד לטייל. ברור, כן? אם אחד מבני הזוג לא נשאר נאמן לכללי הנאמנות. בוגד. לא נשאר נאמן לכללי הנאמנות. במילים?
לא, כי כללי נאמנות בין בני זוג יש להם ספקטרום מאוד רחב. אני אומר, לא נשאר נאמן לכללי הנאמנות. פוגם. כשאיש ואישה מתחתנים, באיזה יד נותנים את הטבעת? ביד ימין, באצבע הזאת. למה? אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, לא תשאת שם אלוקיך לשווא. זכור את יום השבת לקודשו, כבד את אביך ואת אמך, לא תרצח, לא תנאף. מה עושים? לא תנאף. מראים מול החופה שיש אפשרות לשבור את כל המערכת. לשבור את המערכת פירושו, לפגוע באמון שהקדוש ברוך הוא קידש איש ואישה. אז אם הם יודעים שהם כמו אדם וחווה בגן עדן, אין עוד אף אחד, אז הכל בסדר. אז אמרנו, דבר ראשון עם סכנת חיים, דבר שני, אם מישהו לא נאמן לכללי הנאמנות, דבר שלישי עם השני, אי אפשר להריח אותו יותר. אי אפשר, ריח, סלידה. זה סיבה? כן, ביהדות זה סיבה. ניסו בין מכל הבחינות קשר בין אנשים הוא קשר ריח. קשר ריח הוא הקשר עם הזיכרון הכי עמוק שיש בהיסטוריה. אתה יכול מה זה? אתה יכול להיכנס לסבתא אחרי 80 שנה יש לה בארון את אותו ריח של הנפתלין, יש לה ריח למזוודה, יש אותו ריח. לסבתא שלי יש סמיכות של הסוכנות, אני מרגיש גורקי. אותו ריח, 90... הריח שלה במקרר עם אותו... כלום לא השתנה, המחמד מריחה אותו דבר. הסינר שלה מריח. היום לא תמצא, תודה לאל, אצל אף אחד, דברים מלפני 40 שנה. נמצא, יש, לא אצלך, אבל אצלך, בסבתא שלי. אתם תמצאי הכל, יש עוד סמיכות של הסוכנות. יש להם אפילו רדיו שהם שומעים חדשות ביידיש ביום 39. יש עוד הכל, יש להם פסנתרות מרוסיה, אפילו את המטריושקה יש להם. אתה בא מושקר, הכל עומד על אהבה, שום דבר לא השתנה. אני אומר לך, יש את הכל. דרך אגב, דינים הרצועים. סתובב, בבקשה. זה אחד הדברים שכולם לא, זה נטורל. יש סודה? יש עם גז? בנות, תעבירו את הסודה. תעשי מצווה. משהו עם גז. תעשי מצווה, כן. תעשי מצווה, תתחילו לעשות מצוות בשביל למעלה. אני אסיים, רק אסיים, אני רק אסיים. ואז ניתן לנו לדבר. נכון שכולנו זה רק בגלל הילדים. נכון. את רוצה לשמוע את האחריות? זה אומר, רגע שמתחתמים, אנחנו מורידים אחריות מהם. על מה עוד יש אנשים להרים? התפיסה שלנו. אין פרדסה, אין אור, גליה. שאלה על מה? מה הציפיות? על מה שהם דורשים או על מה שאנחנו דורשים? על מה שהם... כשהם אצלנו, אז יש לנו אחריות על מה שאנחנו דורשים. אחרי שהם מתחתנים, יש לנו אחריות על מה שהם דורשים, ואת זה קשה להפנים. זאת אומרת, האחריות משתנית. ברגע שנתנו להם, כל זמן שהילדים אצלי, תחת חסותי, אז אני אחראי איך ביהדות ילד מוצלח זה ילד שהולך בדרכי. שהוא מנחיל לנכדיי את הערכים שאני נתתי לו. אוקיי, מה אני רוצה? אני רוצה ליצור... אני רוצה ליצור עצם מעצמיי, בשר מבשרי, בדמות בצלם אלוקים, בדמותו, בצלמו, ברא אותו. זאת אומרת, אני רוצה את הילדים שלי, כמו שהם ביולוגית דומים, אצל יהודים מאוד מאוד חשוב, מגיל קטן למי הוא דומה, לאמא, לאבא, אז דומה זה לא רק דומה פחוש ברוסית נראה כמו ה... אלא דומה פירושו, הילדים הולכים בדרכך, אשרי הוריו שזכה לילדים כאלה. אוקיי. אז אנחנו, עד שהילדים ברשותנו, יש לנו אחריות שהם יעשו את ערכי חיינו. כל אחד שיושב פה, תפקידו להנחיל לבניו את ערכי חייו. לתת להם כלים. לתת להם את ערכי חייו. את כלים זה לא מספיק, כלים גם נותנים גויים. שהוא יסתדר בחיים ויהיה לו עבודה ויהיה אדם טוב. יהודי, תפקידו לתת לו את המסורת המשפחתית שלהם. וזה לא משנה מה זה, אני לפעמים פוגש יהודים שרחוקים מתורה ומצוות, אבל בבית שלהם כל הזמן סיפרו, אנחנו נכדים של רבי יוסף תאומים מפרנקפורט דה אודר. אז אתה רואה אנשים שבכלל לא קשורים לדת,
אבל בבית היה חשוב להדגיש כל הזמן שאיזשהו רבי מדורי דורות הוא אצלהם במשפחה ובזה הם גאים. את זה לא מאבדים. לא משנה, כל אחד יש לו את, את מה שאצלהם במשפחה היה חשוב, ערך מסוים, להעביר הלאה. ויש לכל אחד מטען אנושי, תרבותי, הורי, שאותו הוא צריך להנחיל לילדים שלו, באיזושהי צורה שזה ריח, זה לא משהו שלומדים את זה בבית ספר, מה מנחילים. אנחנו מנחילים את עצמנו. אמא שלי לא היה לה תרבות תורנית או תרבות אידיאולוגית. היא שמה את עצמה בחיינו, ואנחנו רואים כמה אנחנו מושפעים מהגות חייה, מדעתה, מהמוזיקה, מהסגנון, מהמוזיקה הים תיכונית שהיא לימדה אותנו, מהמאכלים האקזוטיים שהיא לימדה, מהאסתטיקה, מהבגדים, מהחשיבות הרחצה, מהדאודורנט, מכל מיני דברים שאתה פתאום לא יודע, אבל זה ערך שאתה מנחיל מהבית. אבל בגרמנית למשל אומרים קינדרשטופ. קינדרשטופ? כן. אוקיי. אז האחריות היא כל זמן עד החתונה. אחרי החתונה, הזוג, הקדוש ברוך הוא ברא בעולם, שהמחותונים, לא יאהבו אחד את השני. לא יאהבו אחד את השני. והקדוש ברוך הוא ברא שאחד מבני הזוג לא יסתדר עם אחד מההורים. אין כמעט זוג שגם המחותונים אוהבים, וגם שני בני הזוג אוהבים את שני ההורים. עוד לא נולד. איפה? זה לא היה בדור ההוא של... אני רוצה לראות אחד היום עם שם וכתובת. היום. היום עם שם וכתובת. לפי הגמרא אין. תמיד זה ככה. מה ההסבר לזה? מה ההסבר? אין, אין. אני אסביר את זה. אני אסביר את זה. תמיד זה היה. מחותונים לא אוהבים, ואו החתן או הקלה, אחד מהם ממישהו לא יסתדר. בדוק ומנוסה, תסתכלו, מכל מי שיושב פה יכול להגיד את זה. בדוק ומנוסה. כמה שתהיו אנשים טובים, תמיד יש איזה חמות או חם, או... חמות יהיה... 11 אחים, יש משפחה. מה זה? האמת שיש לי את ה... כמו שאתה צודק. אני יודע, גם אמא שלי. ב-11 כן. שנייה, תני לסיים את המשפט. שנייה, בתעצמו. עוד שנייה, נבחן את ה... נדבר על הרוב. את יודעת מה, מצד אחד יוצא דופק, תרשמי אותו בספר של ג'ינס. נדבר על הרוב. התורה על הרוב תדברת. רוב מי שאני מכיר, אין מחותונים שמסתדרים, ולא אוהבים, הם לא מזמינים אותם לראש השנה, ובכלל, על פי ההלכה, לא כדאי להזמין את שני הצדדים של המחותונים לפסח או לראש השנה, זה לא בריא. זה לא טוב. שלך האחרון. שנייה, דיברנו על זה. כן. רגע, אבל אני רוצה עכשיו להגיע לזה. למה הקדוש ברוך הוא ברא את זה? למה הוא עשה את זה ככה? כדי שבני הזוג לא יישארו באהבה ובאחדות אצל הוריהם, בלי התפתחות תא משפחתי חדש. זאת אומרת, הצרות, הריבים, האי-הבנות, החיכוכים, מביא אותם לבנות מחדש, להקים את בני ביתם. זאת אומרת, התורה רוצה שלא, שהמחותונים לא יסתדרו, שלא יגורו אצל ההורים, שלא יסתדרו עם ההורים. אתם לא מסתדרים איתנו? בוא נראה אתכם לבד. ועכשיו מה ההורים מנסים? בהתחלה הם מנסים לנפנף עם כסף. בואו אנחנו נתמוך בכם, בואו תעשו משהו. מתישהו או החתן או הקלה אומרים, אתם יודעים מה? תעזבו אותנו עם הכסף שלכם, אתם בכל מקרה תמותו, אנחנו נירש אתכם, חוץ פנים, ואיך אתם מדברים, אבל זה מה שהילדים חושבים, הילדים חושבים שיום אחד הם ירשו אותם בכל מקרה, אז למה לריב עכשיו? ואז נוצר הפרד, קרח, ואז כל אחד בונה את ביתו מחדש. אם תשבו כאן ותפנימו שזה טבעי ונורמלי ובריא, שטוב להם, והם לא צריכים אותנו. נפלא. נפלא. זה עצוב? זה לא עצוב? ההפך, אני מאושרת שאני יודעת שהילדים שלי יודעים להסתדר לבד, שהם יודעים לבנות, בנו את המסגרת שלהם כמו שצריך. לי אין תפקיד, למה? אני לא... זה עצוב, שנייה, כי את טובת לב, ואת באמת בן אדם טוב לב, אבל את מוכנה להיות טובה בתנאי שאני אקבל בחזרה. זאת אומרת, אנחנו רוצים להיות טובים, כי אנחנו מצפים שיהיה לזה חזרה. לזה קוראים גן עדן התחתון. לזה קוראים גן עדן התחתון. יוי, זה שירות הקיים. ממש תוכים לעשות.
לעשות טאטו פה ולכתוב כל מה שאתה אומר. זה גן עדן התחתון. אם אתה... יפה, אבל אם אתה תביני שמה שאני נתתי, מה שאני נתתי, החיים מחזירים את מה שנתת אקוויוולנטי, לא ישירות. הם מחזירים אותם באיזושהי צורה, מה שנתת, אמא שלי לפעמים הייתה מאכילה בחורים בבית בשבת, בחורים מאמריקה, מאוסטרליה, ואמרתי לה, אמא, מה המניע שלך, אמרתי שלומי? יום אחד, אחד מהילדים שלי יהיה בדרום אפריקה, או באוסטרליה, או באמריקה, ולא יהיה לו איפה לאכול. בדיוק. ואתה תראה שהכל יחזור, ואוך כמה שהיא צדקה, זה לא יאומן איך העולם הוא גלגל, אתה נתת פה, חזר שם, וגם אם לא יחזור, עשית גן עדן העליון. את הבאת לעולם ילד, תרמת את רחמך ברחמים, הבאת לעולם נתינה, עשית את תפקידך. עשית את תפקידך, אישה שהביאה לעולם ילד לא תרד יותר בגלגול. אריזל אומר שמספיק ילד אחד להביא לעולם, וכבר היא עשתה את מטרת חייה. איזה מתנה? איזה מתנה? כמה תורה, כמה תורה ומצוות אני צריך לעשות בשביל להרגיש איזשהו חיבור אלוקי? הלוואי והייתי יכול ללדת ילד, הלוואי. זה חלו, הייתה מיליונר. אתם לא מבינים, אתם לא מבינים את גודל, את גודל העוצמה של להיות אמא, ילדים קשורים לאמא. למה? כי אמא היא זאת שבסופו של דבר נותנת ללא קבלת תמורה. העיקר שיהיה לכם טוב, היחידי בעולם. יום אחד אני מתקשר לאמא שלי, היה לי איזה שיעור, אני לא זוכר עם מי, ואז אני עשיתי כזה רעיונות מה זה אהבה ומה זה... בקשר לאמא, אני אומר, אמא, מה זה אהבה? אמא שלי ישר מתחילה לשיר, כי אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא. ככה ישר זרקה את ה... והיא צדקה. כשאמא אוהבת, אני לא מדבר על אמא שרוטה. אני מדבר על אמא נורמלית, טבעית. אם... לא, יש גם היום זכותות. אבל גם בספר של הארי פוטר, סליחה שאני שמה, כן. הוא חי כי האבא שלה. בסדר. היא כל כך אוהבת אותו, שהכוח של האבא שלו... ממשיך. לא, מציל את זה מה... מי שרוצה להראות בגדה ממנו. לא משנה, גם הגדה זה יפה, בסדר. אבל זה ממש יפה, סמים, אני אף פעם לא שוכח, את הספר הראשון של הארי פוטר, אחרים לא קראתי את זה, האהבה שלה, לילד שלו, שהוא קטן, מצליח אותו. אני יכול להביא על זה דוגמה מהגמרא. שאלו את רבי יהושע, שהוא היה זקן, מאיפה יש לו כוח לחיות ורצון, שהוא כל כך זקן. אז הוא אמר, שמן וחמין ששחה לי אמי בילדותי, הם שעמדו לי בימי זקנותי. אמא רחצה אותי, הלבישה אותי. הייתי חסר אונים, נתנה לי מלשד עצמותיה. נולדתי חלש, חולה, עשו לי את הברית אחרי 3 חודשים. אמא ישבה לידי בבית חולים, טיפלה בי במסירות, באסף הרופא. עכשיו תשמעו משהו ממש יפה. אנחנו באנו לפרנקפורט ב-96. וביום, בראש השנה הראשון, אמא באה לבקר. ואיפה שאני עובד בבית זקנים, אמא אומרת, לא טוב לי פה. אמרה לה, למה? אמרת, ריח של זקנים, זה מציף לי את אמא ואבא מהבית. זה לא, זה קשה לי, אל תכעס, אתה לא אשם שאתה עובד פה, אבל זה ממש לא עושה לי טוב, וזה, זה. פתאום מגיעה אישה עם שיער אדום, בעלה היה פה מנהל באלעל, נעמי דש. אחות. אחות. ואמא שלי מסתכלת עליה, היא אומרת לי, אני מכירה אותך. קוראים לך נעמי? אז היא אומרת, כן, מאיפה את יודעת? אז אמא אומרת, אתה היית מיילדת שלי. מיילדת שלי, הלידה הראשונה, באסף הרופא, היא חיכתה 3 ימים, והיא הייתה ראש מחלקה. נעמי, המיילדת שלי. כן, שלי. אני חושב שאף פעם שנדיר שאישה פוגשת את המיילדת שלה. ונעמי הייתה המיילדת שלי. אז היא אומרת, כבר בשביל זה היה שווה, אז היא ילדה אותי. טיפלה בנו יפה, גרנו בחיפה, גרנו בלוד, גרנו בכפר חבד. בסוף הרבי אמר שב-73-74 שיעברו לקריית מלאכי. מה זה קריית מלאכי? לוס אנג'לס. בסדר, נו, את בפרנקפורט עושה, גם לוס אנג'לס. קריית מלאכי, אנשים לא יודעים מה זה קונדטוריה. מקום
ככה קשה, הגיעו גרוזינים, בוחרים, ועשר משפחות של פיינה מנצ'ן, מה, היא באמת עשר משפחות. אגב, חני ואני מהעשר משפחות ראשונות שהגיעו לשכונה, התחתנו, זה לא יאומן. ואז ב-73 הרב אמר לאבא שלי שיבוא לקריית מלאכי, אמא הייתה גננת, וגננת, בדרך כלל זה אישה מאוד שמחה. למה? כי חייבת לדבר עם הילדים, בוקר טוב, מה ילדים כזה כל הזמן? מה את צוחקת? את עושה, נכון? נכון. אה, שתי גננות, אני מסתכל. כן, גננות. כן, לגננות. כן, לגננות יש איזשהו מאור פנים, כי הן חייבות להיות יותר דומיננטיות לילדים, כדי לשמח אותם. עכשיו, אמא שלי, את השמחה הזאת, העבירה לכל בן אדם. הייתה פוגשת את הרב של חב"ד, הרב ירוסלמי, שבת שלום, כבוד הרב. הוא לא הבין מה זאת הנחמדה הזאת, שאומרת לו כזה, שבת שלום. ואמא לימדה אותנו, תהיו לבביים, תגידו שלום לכל אדם. זה דברים שספגנו בבית. היא הייתה גננת שנים, שנים, שנים. ומכיוון שהיא הייתה בלבוסטר, היא הייתה נוסעת לשוק בצלל, ולנווה שאנן, וקונה בדים, ותופרת, ומתלבשת, ומתגנדרת, ומסתכלת בקניונים השראות, והולכת עם הכסף הקטן שלה לתפור לבד ולעשות לבד. ואז תראו איזה מהלך היא עשתה. מהלך כמו שההורים שלה עשו. ההורים שלה היו הורים ל-14 ילדים, 10 בנים ו-4 בנות. שהסבא וסבתא באו מפולטבה ומרוסיה ומחרקוב, ולאורך כל מלחמת העולם השנייה, כל מדינה נולדה להם ילד. גרוסיה, בוכרה, גרמניה, רק אמא ואח שלה הקטן נולדו בארץ. אז ככה קרונה עם הילד בבוכרה. כן, כן, כן. יש לי דוד גרוזיני ודוד בוכרי ודוד גרמני, וכל העולם נולדו דודים. ואז כשסבא וסבתא באו לארץ, הם השתכנו בשכונת רכבת בלוד. וסבא דאג מאוד ואומר, נו מלכה, פון וזון ורלייב, ממה נחיה? סבתא אמרה, מבית אפננה מקולת. נפתח מקולת. אז סבא אומר, למה מקולת? הסבתא אמרה, אם יהיה מקולת, יהיה אוכל. קודם כל יהיה אוכל. ואז הם פתחו מקולת בשכונת רכבת, והם היו עושים סנדוויצ'ים עם חריסה. ועד היום יש אנשים שזוכרים את הסנדוויצ'ים שסבתא מלכה הייתה מוכרת, ואמא זיכרונה לברכה הייתה עומדת בחנות, עוזרת לסבא וסבתא, ויש עד היום בחורים בישיבות חב"ד שזוכרים את אמא, איך היא הייתה. עכשיו, אמא הייתה זמרת, היה לה קול פעמונים, אם היא לא הייתה חרדית, כל העולם היה שומע עליה. וכבחורה היא נגנה גם בגיטרה, והיא שרה את כל שירי פלמח, סוכנות, כל ארץ ישראל היפה, אהבה את זה מאוד מאוד מאוד, אבל בציבור החרדי הדברים האלה הם קצת תחת מסגרת, וזה לא היה פתוח, ולא היה רדיו, ולא היה כלום. ואם הייתה מגיעה הביתה עם תקליט, ושמה, והיינו רוקדים, ושמחים, היא דאגה שהבית יהיה שמח. ואמא אמרה, לא משנה מה קורה, תצא החוצה. אמא למדה פטנט נגד בדידות, עצבות ומלנכוליה. לא משנה מה אתה מרגיש, תתגנדרי ושימותו הקנאים. שימי קצת... שישארו בחיים ויקנו... כן, כן, שימי קצת... בקן... לא בקן. דליה זוכרת אותה. אמא הייתה כל הזמן שמחה, מוארת, נראית טוב, הקפידה על זה, תקפידי על החיצוניות שלך, תקפידי על המראה שלך, תשקיעי בעצמך, תהי שמחה, תהי נקייה. קשה לך? למי לא קשה? כולם נושאים באחריות. אל תיתן לאף אחד לפגוש אותך. אל תיתן לאף אחד לפגוש אותך במערומך. תמיד שאם ראתה אישה מטופחת, תגידי, מאיפה שרשרת? איפה את עושה לק? איפה כל אחד שהיא פגשה? אף פעם היא לא הייתה... עכשיו יש אנשים כאלה לא נחמדים. סתם מצאתי באיזה דוכן. אבל יש כאלה שישר נתנו. נקודה אחרונה ובזה נסיים. איך יוצאים מבדידות? אז אני מצאתי רעיון קבלי, שאני חושב שאם נפנים אותו, הוא יעזור לכולם. קוראים לרעיון הזה אור, מים ורקיע. אני אגיד בהתחלה מושגים טיפה טיפה... אור, מים, אור, מים ורקיע.
כל אדם צריך בחיים שלושה ערוצי קבלה. מישהו מעליך, רב, מדריך, מדריכה, מנטור, לא משנה. מישהו מעליך שאתה פסיבי ואתה רק מקבל את האור ממנו. לזה קוראים אור. אבל זה לא מספיק לצאת מבדידות. זה נקרא אור. אחר כך צריך להיות מים. מים זה חברים, חברות, קבוצות שמדברים. מה זה מים? תשתה, תשתו, רוצים לשתות משהו? למה שאנשים נפגשים, קוראים לזה תשתה כוס מים? מה זה תשתה כוס מים? מה אני צמא? מה אני גמל? מה אתה מביא לי כוס מים? לא, באמת, אנשים נפגשים, תשתה כוס מים באמצע החורף, מה, אני באתי מהמדבר. מים, פירושו, קשר בין אנשים. זה לא המים. המים זה, אנחנו הולכים עכשיו ליצור ערוץ אינטראקטיבי, ערוץ תקשורתי. אבל אור ומים לא מספיק לצאת מבדידות. יש אנשים שאתה אומר להם, אז תציג קצת, אז תפגשי עם אנשים, אז תלכי לשיעור, חייבים את הדבר השלישי. הדבר השלישי קוראים לו רקיע. רקיע זה פירושו, רקיע זה משהו גשמי. לא, זה יותר מעננים, זה זבול, זה בית מעון, זה משהו שנותן, שממנו המים שהגיעו מהאור, הם מהרקיע משקים את האדמה ומפריעים ומזריעים. צריך להזריע באיזשהו מקום, לתת. כשלא טוב לך, אני עכשיו בא אליכם. לא משנה איך היה היום שלי, אתם לא יודעים. אני בא לפה. אולי תספר לנו. אני צריך, מי אמר לכם שאתם רוצים לשמוע? את רוצה לשמוע שהיה בן אדם שמן היום בבית קברות, שלא יכולנו לגבור אותו, והיינו צריכים ארון גדול. לא, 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 לא. תודה. לא, בסדר. אמרתי לו. על דברים שמחים. בסדר, אז אני צריך את כל מה שעברתי היום, לשים בצד, ולהגיד לעצמי, אני בא עכשיו, נפגש עם אנשים, מה אני רוצה? לתת להם איזושהי נקודה, קודם כל להעיר בטוב את דמותה של אמא, שיהיה זכרה ברוך, היא שומעת אותנו, ומקשיבה, והמשך. לפעמים אני מצטער על אמא, לא על זה שהיא נפטרה. שהיא לא חיה יותר. אתם מבינים את ההבדל? אני אנסה להסביר את ההבדל. היא נפטרה, מה אני אעשה? היא יכלה לחיות יותר, ליהנות יותר ולראות איך טוב לנו. בת כמה ילדה? 63. היא יכלה לראות איך התקדמנו, איך התפקחנו, איזה עוד נכדים באו לעולם, איזה עוד ילדים באו לעולם. זה הכאב. למה סוף סוף שכבר התחילה מה שנקרא לראות תוצאות מהפירות, לחיות, נכתפה, ולא יכלה לראות עליה את ההמשך. זה כואב לי, בשבילה, בשבילה. ברור שחסרה לי, אבל כל אחד מהילדים בסופו של דבר ממשיך את מסורת חיה ואת דרכו. אבל בגדול, מה נשאר? מה שזרעת, זה מה שיוציא אותך מבדידותיך. אתה תיתן לאנשים אחרים, אתה תוציא מישהו מבדידות, אתה תפסיק להיות בודד. אתה תלמד אחרים אנשים, אתה תלמד. נכון. אם לא לימדת, אתה לא יודע ללמוד. תמיד שנותנים. תמיד שאתה נותן, זה הרקיע. אבל צריך, אבל צריך את כל שלושת הערוצים, ואת זה תזכרו. אור לקבל ממישהו, אתה לא יכול לבד, ועכשיו אור לא חסר היום, באמת. יש בעולם התקשורתי שיעורים מכל הסוגים, מכל המינים ומכל הצבעים, ואני אומר לכם סוד, לעולם ילמד אדם במקום של ליבו חפץ. אין מישהו שאני פוסל. אם מישהו שפוסל לכם איזושהי דעה או רעיון ולא נותן לכם אלטרנטיבה, אל תאמינו לו. תמיד אם אתה שואל מישהו שאלה, תגיד, מה אתה אומר על הספר של גברת זאת וזאת? אך, תעזבי, הספר הזה לא שווה שום דבר. חבל על הזמן. אל תאמינו לביקורת הזאת. Mm-hmm. אם היא אומרת, הספר הזה לא טוב, אבל אני נותן לך ספר אחר, יש לי עכשיו ספר טוב שתקראי, תאמיני לביקורת. אם מישהו אומר לך, אל תקשיב לרב הזה, הוא מדבר שטויות, הוא קיצוני. אל תאמין, אבל אם הוא אומר לך, אל תשמע את הרב הזה, תשמע את הרב הזה, הוא מאוד מוצחם בעיניי. תאמין. למה? כי יש, כל אחד יש לו גשמק המגיע משורש נשמתו. יש לכל אחד שורש נשמה ואיזון נפש שהוא צריך ממישהו משהו לקבל שמתאים לו באופן מיוחד. כמו בתרופות. זה יכול להיות אלרגי למישהו, ולא מתאים. אותו דבר גם ברוחניות. לא אותו רב, לא אותו רבי, לא אותו מורה רוחני, מתאים לכולם. מישהו צריך לראות את זה. כל אחד מתאים. עכשיו, בן אדם, עכשיו, איך בן אדם יודע אם המורה הזה מתאים לו או לא? אם הוא רואה שהוא צומח או לא? אם אתה רואה שאתה צומח ואתה מתקדם, טוב, אתה לא מתקדם, אתה לא צומח,
תלך. חני יום אחד הלכה ללמוד אצל איזה מורה ציור. שיעור, עוד שיעור, עוד שיעור, עוד שיעור. שיעור החמישי היא באה הביתה, אני לא רוצה ללמוד אצלה. אני אומר לה, למה? זאת אומרת, כי המורה נותנת לי הרגשה שהיא לא נותנת לי את כל מה שהיא יודעת, את כל הטיפים, את כל הסודות. לא, אז תבואו עוד, אז עכשיו אנחנו רק נעשה ככה, והיום רק נעשה ככה. מה יש לפחד? כל מה שאני יודע אני מלמד אתכם. אין לי עוד משהו שאני יודע. אני בא, אני מלמד מה שאני יודע, מה שאני מרגיש, משחרר, מלמד, הכנתי, מתאים, תלמדו, תיקחו מה שמתאים, צומחים הלאה. אז קודם כל צריך אור, מישהו מלמעלה. אחר כך צריך לצאת החוצה. צריך חברים, חברות, פגישות, לא נשארים בבית. המיטה זה מקום שצריך לישון בלילה ולא ביום. אם בן אדם לא יושן ביום, הוא בן אדם נורמלי. ואם בן אדם לא יושן בלילה, הוא גם לא נורמלי. בן אדם צריך לישון בלילה ולא לישון ביום. הוא צריך שינה טובה בלילה, מתוקה שנת העובד, לעשות כל היום דברים מועילים, ולבוא בערב ולהיות עייפים, ולקראת 10:30-11, אדם נורמלי צריך להתחיל להיות עייף וללכת לישון. ולקום בהשכמה, 5-6, ולהתחיל את היום. זה חיים נורמליים. אמא הייתה משכימת קום חרוצה. אמא עשתה כל בוקר הליכה. עד כדי כך, שמכיוון שאמא הייתה צעירת האחים, היא הייתה צריכה לשבת שיבה על אבא שלה, שיבה על אמא שלה, שיבה על אח שלה בנצה, על אח שלה הירשקה, על אח שלה ברקה, על אח שלה ישרוליק. עכשיו, כל פעם שהיא ישבה שיבה, יושבים אחים, היא צריכה לשרת אותם. גברים הם... בקבם. אהבתי את ההגדרה, בסדר, אני חיים בקבם. אני חיים בקרה. בעברית, בקרה. כן, בסדר. עוד שנייה, עוד שנייה אני אסגור ואני אדבר על הכל. והיא שירתה את כולם, ואז היא שאלה את הרב אם מותר לה לעשות באמצע השיבה הליכות. זאת אומרת, בדרך כלל לא יוצאים מהשיבה מהבית. היא אמרה לרב, אני לא יכולה לשבת כל כך הרבה. אני פשוט, זה לא עושה לי טוב פה כל ה... אוויר, אוויר, אני צריכה אוויר. אמרה לה, תצאי מוקדם בבוקר, תעשי הליכה. עכשיו, כשישבנו שיבה על אמא, הגיעו אנשים, ריבונו של עולם יודע מאיפה הם באו. מאיפה אתה מכיר את אימא? מההליכה. מאיפה אתה מכיר אותה? מהריקודים באשקלון. מאיפה אתה מכיר את אימא? הייתה קונה אצלנו נעליים. מאיפה אתה מכיר את אימא? עכשיו, אימא מאוד אהבה לתת ליולדות ארוחת בוקר מפנקת. זה היה הצדקה שלה. גרם לה לכיף. גרם לה לכיף. עכשיו, כל מי שבא הביתה וביקש צדקה, היא אף פעם לא התבטאה, שנוררים, חזירים, פרזיטים, היה לה קופה, נתנה לכל אחד שקל, הציעה לכל אחד כוס שתייה. אם מישהו אמר, אפשר יותר, היא אמרה, קח 2 שקל. כאילו, לא, היא לא לקחה ללב דברים כאלה של אמוציות או משהו. היה לה קופה, כל אחד שבא, יום שישי היא בשלה. עכשיו, כשמישהי ילדה בשכונה, וזו שכונה של 400 משפחות של חבדניקים, ובלי עינר כל שבוע, שבועיים יש איזה יולדת. אמא הייתה עומדת במטבח, ועושה לה פשטידות וחביתות ואוכל טעים, ושולחת עם אחד הילדים, שיהיה לה, ליולדת ככה יוגורט עם גרנולה, ואת יודעת, עם כל מיני כאלה לוקסוסים של ענאות. יהי רצון. שנלמד מדרכי הטובים, ונכיר לה תודה על כל האהבה שהיא נתנה לנו, ושהיא תלמד על כולנו זכות בשמיים. ואני בטוח שכל אחד שיושב פה, יש לו בטח נציגים שיושבים עם אמא... קראו לה, כן. הניה רבקה. הניה רבקה. עכשיו למה קראו לה הניה רבקה? כי אסור לגבר להתחתן עם אישה שיש לה אותו שם כמו של אמא שלו. אז לסבתא שלי, אצל כל היהודים אשכנזים, לא מתחתנים עם שם כמו שם של אימא. לא מתחתנים בכולה. אני לא יודע, אני יודע מה אצל אשכנזים. עם בן אדם שיש לו אותו שם. אם לאימא שלי קוראים רבקה, אסור לי להתחתן עם אישה שקוראים לה רבקה, אז לקחתי חנה. לבנים שלי אסור לקחת בנות שקוראים להם חנה. עם שם גבר? זה אני לא יודע, אני יודע על אישה. כי לאימא שלך אתה אף פעם לא קורא בשם. וזה לא יפה שאתה אומר, רבקה, תגרדי לי בגב. מה זה, חברה שלך עם הקיט? לא, עם האישה אתה מדבר יותר... חופשי. חופשי. את יכולה להביא לי את זה מהארון? בבקשה. ומה אם התאהבת עם מי? רגע, או, זה מה שקרה. אז אבא שלי שיהיה בריא בא מרוסיה. מוסיפים. והוא עבד בחנות בגדים בתל אביב.
והמנהל חנות בגדים היה אח של אמא, דודי סרוליק, זכרונו לברכה, והוא הציע לאבא את השידוך. ואבא נפגש, תבין, מאוד מצחן בן. מאוד. ואז הם כתבו לרבי מכתב, אז הרבי כתב, מכיוון ששמע כשם אמו, שיוסיפו לאמא שם. באיזה שם היה? היה לה רבקה, כמו לסבתא שלי, סבתא ריבה רבקה, ואז קראו לה הניה רבקה. ואז אבא היחידי שכל הזמן הקפיד לקרוא לאמא, הניה רבקה, הניה רבקה, ולסבתא השנייה הוא קרא ריבה, סבתא ריבה. אז במשפחה עשו מה שנקרא, לסבתא ריבה אף פעם לא קראו רבקה, ולאמא שלי אף פעם לא קראו גם כן רבקה, כדי לפתור את ה... עכשיו גם לאחותי קרה את אותו סיפור, היא גם קיבלה קלה שקוראים לה חנה, ואז הקלה לא רצתה להוסיף שם, ואז אחותי הוסיפה לעצמה שם. בדיוק הפוך ממה שאמא שלי עשתה עם חמותה, עשתה אחותי עם קלתה. לא יאומן איך העולם... משהו עזוי. ואחותי ביקשה מקלתה, בואי תשני את, גם אמא שלי אמרה, אני לא רוצה לשנות. אז אחותי אמרה, אז אני אשנה. אז אני אוסיף. עכשיו, למה רציתי לספר את זה? כי דיברנו על השם שמחתי. לא היה עוד משהו. על הקלה? שלומי, שאלו. אבל רצית לספר על היחסים עם הקלה. לא. שאלו על חלולי אמא. שלא רצה לשנות את השם. אז בגלל זה אמרנו לשם. תודה לכם על הקשב.